1975, הפועל כפר סבא זכתה בתואר הראשון של גביע המדינה. 40 שנה אחרי, הקבוצה של סתיו שחם מכבדת את שחקני העבר. בן אריה, קשטן, פוגל, איינשטיין ואחרים הגיעו לטקס. כפר סבא של פליקס נעים מחפשת להמשיך את המומנטום אחרי הניצחון על נתניה. הנצחק המורחק יחליף לנרי קאינדה. הפועל חיפה, לחץ גדול, מעמדו של טל בנין לא יציב. הקבוצה שלו לא ניצחה 15 שנים בלויטה. האם היום זה יקרה? ענן ממן, נסה לשלוח שם את ללה. ג'אן מגיע ראשון, עכשיו החטיפה של סוויסה. סוויסה יכול לעשות את הראשון, סוויסה! החוצה! הפועל חיפה מגיעה להזדמנות הראשונה שלה אחרי 10 דקות של משחק. אבל תומר סוויסה לא מרוכז, כי ממקום כזה סוויסה רק צריך לשאול את אוהד כהן לאיזה פינה הוא רוצה את הגול. ג'אן מסיקה, עוצר יפה קאינדה, יכול לבעוט מכאן בידיים של קובר. זווית לא נוחה, אבל קאינדה עם ניסיון ראשון לשער של הפועל חיפה. ג'אן עם ההגבהה, קאינדה! נוגח למעלה, הזדמנות ראשונה של כפר סבא מגיעה בדקה 25. ריף מסיקה יגביע את הקרן השנייה של הפועל כפר סבא במשחק הזה, כשחמישה שחקנים ירוקים כבר בתוך הרחבה של קובר. כדור עולה, ננגח פעם אחת, עכשיו הביתה! לידיים של קובר. רוצ'ט. הנה ההזדמנות עכשיו של ממן. ממן ברגל ימין, בועט חזק! ליד העמוד! חנן ממן עם עוד הזדמנות להעלות את הפועל חיפה ליתרון רגע לפני שיורדים למחצית. תוספת זמן, דקה אחת. תומר סוויסה עכשיו מחפש את הכדור הארוך, עוד רגע תגיע השריקה, ללה יכול להגיע, ללה מגיע! איזו טעות של אוהד כהן ואמיר נוסבאום, וללה אומר תודה רבה וכובש את הראשון. מנשה משיח שורק לסיום המחצית הראשונה. הפועל חיפה 1, הפועל כפר סבא 0. הפועל כפר סבא תפתח בחצי הזה והיא צריכה לעלות אחרת למחצית השנייה. הכדור עכשיו אצל צ'יבוטה, קאינדה לבד בתוך הרחבה, צ'יבוטה רואה אותו, הנה ההגבהה, קאינדה פנימה! 1-1, קאינדה עם הראש, 35 שניות מפתיחת המחצית השנייה, כפר סבא חוזרת לעניינים. כדור קרן לכפר סבא עם ריף מסיקה, קובר יוצא, עודף פעם אחת. רז כהן נסה להכניס את זה שוב לרחבה, קאינדה! עכשיו מסיקה, עובר נהדר, מסיקה! פנימה! הנה המהפך של הפועל כפר סבא, ריף מסיקה במבצע יוצא מן הכלל, מעלה את כפר סבא ליתרון 2-1. סוויסה עם ההגבהה מראשון, אבוניל! אבוניל כובש! 2-2, שתי דקות אבוניל בתוך המגרש אחרי שהחליף את אלי חטיב, וכבר בדקה ה-69 הוא מפקיע את שערו הראשון, 2-2. ריף מסיקה יכול לקנות את עולמו, יש לו כבר שער אחד, מסיקה בועט! החוצה! כמה שהוא היה קרוב, עדיין 2-2. קאינדה בתוך הרחבה, קאינדה יוצא עם הכדור לחוץ, הכדור יצא החוצה, משיח אומר להמשיך, וקובר מציל את הפועל חיפה. קובר עושה כאן צדק, הכדור כמדומני היה בחוץ, אבל הפועל כפר סבא לא מצליחה לנצל את ההזדמנות האחרונה במשחק כדי לכבוש 2-2. הרבה שערים, יכולת, לא משהו.